שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה. שישה מכשירים בתיק הזה. רק לעכשיו, עוד לפני בדיקה מדוקדקת. עוד תיק, וואו. אחת, שניים, שלושה. יש פה עוד משהו בפנים. אייפדים כאלה קטנים וסוללות. חמישה. שלושה כונני DVD. עוד. מה קורה? זה לא, אני מדבר עם איתי, אני אראה מה הוא רוצה. מה תהנים? הלאה, תיק הבא. תגיד לו בינתיים שיש פה בסביבות ה-30 לפטופים. בערך. 91, ברשותך, אני... להערכה גסה. סמים. יש אין פה איזה נשק שהם דפקו מאיזה מקום. כל התיק הזה זה בסמים, עשו סדר. זה תיק בסמים. תיק בסמים, הכל בסמים. אנשים. וזה פה. תקי. נמשיך. הכל מסודר, אולי יהיה פה תיק נשקים? מה אתם אומרים? זה נראה לי תכשיטים. תיק תכשיטים, בואו נפתח אותו באיזה משום העיכוב זה היה את הפסק? שעונים, טבעות, כסף. שעונים, סמים. זה מאורגן, מאורגן לפי תיקים, כמו שצריך. אבל הכל נורא מסודר, מתי הספיק לסדר את זה? סולם, יופי, בואו נפתח. יופי, יש שרשרות מיוחדות, אפשר לשייך. אפילו כלים מכסף הם לוקחים. כל מה שיש מכסף. העצור לא מסוגל להסתכל בכלום. העצור, זה חשוב לנו. טוב, בסדר. תמשיך. המשכת? כן. טוב, תקשיב רגע. תמשיך, תמצלם. כן. מצלמות. עוד תכשיטים. אלה חבר'ה של מי? אני אמרתי. עוד מצלמות. טוב, תקשיב.